סבבה? אז אהלן חברים, נעים מאוד, אני אבי צדקה, הבעלים של דוקטור לינקדין, אני שותף פה ביחד עם זיו. יש לי איזושהי נקודה מאוד מאוד חשובה, אנחנו כל פעם מביאים פה משהו אחר, אוקיי, כל פעם נותנים איזשהם דגשים לפני שכולם עולים. בגלל שיש פה ככה חבר'ה חדשים, אני רק אגיד שבאמת לא משנה כמה באים ומרצים, שנייה אחת לפני, תקשיבו טוב, כי זה רלוונטי לכולם. שנייה אחת לפני, אנחנו כנראה נצא מכאן, נכון? כן, אומרת, זה היה המעבר של כולם. אתם כאילו, שנייה לפני שאתם תעלו, אתם תהיו פה, ואז הוא יבוא ויציג אתכם, ואז כזה, קבלו מחיאות כפיים את שלומי, וכל כזה, שלומי באותו רגע, לא משנה מי זה, אין פה מישהו כרגע, כרגע שקוראים לו שלומי. בדוק, אין? כן, שם לדוגמה. באותו רגע, אותו שלומי יהיה לו כזה, באותו רגע, אותו שלומי יהיה לו. הכל טוב, כולנו בני אדם, אנשים כמוני, כמוכם, הכל בסדר, בסדר, באים פה לדבר, הכל טוב. עכשיו, אני אם את רוצה לשים פה איזשהו דגש, התרגשות, שכחו מזה. אני רואה פה חבר'ה שבאמת רשמו פה נקודות, אתה הגעת עם מצגת, זה מדהים, בסדר, זה מהמם. אני רק אומר, למה מסתכלים לפה, משהו יותר מעניין? אני משהו מה להיכנס. לא, לאף אחד לא הולך להיכנס, זהו, סתם. לא, הכל טוב, מי ש... יש שלומי, באמת הוא? שלומי. אמרתי, אתה רואה? ודווקא עוד איזה לחץ יהיה לו לקבל שיתוק פה. שלומי, יש לך חמש שעית, לא? יכול להיות, יכול להיות. אתה שלומי? בספר תורה, באור שאני רואה, אני שואל אותו, אתה שלומי? אומר לי כן. אין, אין, זה ניבוי, אני אומר לך. די, עלית בטח למחסני חשמל פה, זה למטה. לא, אני ירדתי למטה, ואז הוא, אני מתקשר לבחור בטלפון, אני מתקשר לאיזה מישהו, ואז... אוריאל. ואז הוא אומר לי, לך לקומה השנייה לקיוס, אני אעשה סיבובים בקומה השנייה לחפש קיוס, אתה לא מוצא. וואי, שיט. בסדר, זה... בואו, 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 בואו. כן, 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 כן. מה רוצה? שב, שב, באמצע. אוקיי, אוקיי, אז יאללה, אפשר? יאללה, אני מסודר, אז אפשר. בוא רק תתיישב, אחי. שלומי? כן. אין, זוכר את השם שלו? אני חזק מאוד בשמות, דע לך. שלומי זה שם שאני זוכר. כן, כן, כן. אז אנחנו כל פעם נותנים פה איזשהו נושא אחר, כל פעם דגש למשל איך עושים הצגה עצמית קצת יותר טובה בשביל הפתיח של ההרצאה. לפעמים אנחנו נותנים דגשים על איך אנחנו מעבירים את ההרצאה ברמה של טונציה, מתי אני עושה פאוזות, מתי אני מדבר חלש. מתי אני מדבר ממש חזק כשאני רוצה להעביר את המסר שלי, מתי אני מדבר מהר, מתי אני מדבר קצת יותר לאט, כל הדברים האלה אנחנו עובדים. לי מאוד חשוב לשים איזשהו פסיק כזה, היום ספציפית, זה משהו שדיברתי עליו פעם שעברה, מי שהיה זוכר, על זה שאנחנו הרבה פעמים עושים בילדאפ, וגם נזכרים שאנחנו רוצים לעשות שאלות רתימה. יש התנגשות בדבר הזה. אוקיי, לי לפחות? מה השאלה? מה זה בילדאפ? מה זה בילדאפ? לא, לא, זה לא רלוונטי. יש פעם ראשונה? כן, יש פעם ראשונה. כן, אני כבר אסביר מה זה בילדאפ. הנקודה היא שיכול להיות כאילו, בן אדם יכול להעביר, לחשוב שהוא הולך להעביר הרצאה בעוצמה מסוימת, ואז פתאום הוא אומר, רגע, אני אשאל שאלת רתימה, ואז כאילו הכל כמו מתחרבש כזה. אוקיי, השאלת, רגע, ומה אני אשאל בשאלה, ומה זה, ומה פה, ומה שם. אני רוצה להעביר נקודה כזאת. אחד, אין פה מתכונת רק זה המתכון, רק ככה. הרצאה יכולה להיות עם בילדאפ, והרצאה יכולה להיות עם שאלות רתימה. זה יכול לעבוד, וזה יכול לעבוד, או שאני יכול לבוא עושה את הצגה עצמית, להציג איזשהו סיפור ישר, ואז להעביר את המסר, או לפתוח עם המסר. אין פה נכון או לא נכון, רק כן לבוא, לדעת בגדול על מה הולכים לדבר. גם אם באמת ולא כולם באים ורושמים, וזה מהמם, וזה מעולה, ואני ממליץ לכולם לעשות את זה, עדיין לא כולם זוכרים על מה הם הולכים לדבר. זה בסדר, באמת אנחנו על התוכן, אנחנו לא בוחנים פה. אנחנו בוחנים יותר על דברים אחרים, אנחנו ניתן פה פידבק לכל אחד. ועל תוכן אין בעיה, הכל טוב. בסדר, לא תזכרו, לא זה בלאקאוט, זה קורה לכולם, הכל בסדר. בני אדם כמוני, כמוכם, הכל טוב. אז מה שאני רוצה לבוא ולהגיד דבר כזה, תקשיבו, יש דבר כזה שנקרא בילדאפ. מה זה בילדאפ? זה אומר שאם אני עכשיו בא ומתחיל לדבר, התחלנו, אנחנו עושים כפיים, ערב טוב, נעים מאוד. אני בא ואומר, אוקיי, על מה אני הולך לדבר? עכשיו, אני יכול לבוא ולהתחיל ולהגיד על מה אני הולך לדבר כמו מוקד מידע. אוקיי, זיו קורא לזה שיעור בהיסטוריה. אוקיי, שיעור בהיסטוריה, זה אומר, טוב, תקשיבו, קורא ככה וככה, זה ככה וככה, אני קורא זה מוקד מידע, כי זה כמו, כן, שלום, תקשיבו, למשל, את יועצת שינה, יועצת שינה, תשנו ככה יותר טוב, תעשו את זה, ככה תשנו יותר טוב, זה לא הרצאה, כאילו, זה לא, אני לא יצא משם עם חוויה, אני לא יצא משם, אני אגיד, וואו, הייתה שם מרצה ליועצת שינה, משהו מטורף, איזה הרצאה, איזה כלים, איזה פה, איזה שם. אנחנו מדברים פה על חוויה בעיקר, להיות זכירים,
שאנשים יזכרו אותנו, אנשים ידעו להמליץ עלינו, אנשים ידעו לפנות אלינו אנשים. זה המדד לכמה ההרצאה היא אפקטיבית. הרצאה זו הזדמנות למיתוג. מיתוג, ככה למעשה יזכרו אותנו. אז בילדאפ זה למעשה איך אני בונה את מה שאני הולך לדבר עליו. אוקיי, את ההצגה של מה שאני הולך לדבר עליו. למשל זה יכול להיות, אני אתן רגע דוגמה, זה יכול להיות דבר כזה, שימו לב, אני מפותח, כן, אני מתחיל, שימו לב, הדבר הבא שאני הולך לדבר עליו עכשיו, ישנה לכם את החיים. הדבר הבא שאני הולך לדבר עליו עכשיו, רלוונטי פה לכולם, גם לך. בסדר? בעיקר לך, במיוחד לך, לא משנה, זה לא, אני בונה פה, שימו לב, אני בונה פה איזשהו מתח, איזשהו עניין. רגע, על מה הוא הולך לדבר? מה זה רלב, מה זה ישנה לי את החיים? רגע, מה זה זה? ולמה, למה הוא לא מציג ישר? ולמה, זה בילדאפ. בסדר? זה לא חייב אותי, זה יכול להיות גם שאלות רתימה, גם, רק שפה אני מציג איזשהו משהו אחר. וכשעושים בילדאפ צריך לדעת לעשות פאוזות. צריך לדעת לעשות את העלייה. אוקיי, על מה אני הולך לדבר? אני הולך לדבר איתכם היום, כי אם אני פה ונציג את זה בשקט. תקשיבו, אני הולך לדבר איתכם היום על משהו, באמת, משהו מטורף, איפה לכם את הראש? כזה, תקדם, על מה אתה מדבר? מדבר לעצמך כאילו, מה זה? בסדר, בילדאפ, זה משהו שבאמת באים עליו עם אנרגיות, כי אני בא גם להכניס אנשים, באמת הרבה פעמים באים והם רוצים כאילו... אני אתן רגע איזושהי דוגמה, בסדר? בדגש על הוותיקים, אנחנו רוצים לראות את זה. כן, במיוחד, כאילו עם החבר'ה החדשים אנחנו באמת הכי עדינים כאילו מבחינת פידבק, הכל טוב. עכשיו זה מה שאתם עולים איתו, אבל לא... כן, בדוק, באמת אנחנו הכי עדינים מבחינת פידבק, החבר'ה הוותיקים נכנסים בסתם. בכל אופן, אנחנו מדברים הרבה פעמים על זה שאנחנו מכניסים אנרגיות להרצאה. אוקיי, אני מאוד אוהב את זה, כאילו שאלה גם, כן, אנרגיות, כן, אין בעיה, בדיוק הזמן. אין בעיה, הכל טוב. ובסוף, אנשים הרבה פעמים, אני נגיד שאני מציג משהו, אנשים כאילו אומרים, וואו, אני אומר נגיד על הדבר שאני אדבר עליו, וואו, זה משהו מטורף, זה משהו שישנה לכם את החיים. אנשים מקשיבים, הם אומרים, כן, זה משהו מטורף, זה משהו, ואז רגע הם חושבים על זה, אומרים, רגע, מה מטורף בזה? אוקיי? אני פעמים מציג מה שאני אומר, תקשיב, נגיד, בינה מלאכותית, בינה מלאכותית, עשה לך ככה, עשה לך ככה. ואני מציג את זה בכזה פשן, שאנשים באמת יכולים להתחבר לזה, אנשים כאילו יכולים להתלהב ביחד איתי. אוקיי? וזה למעשה משהו שהוא מוכר יותר, זכיר יותר, חווייתי יותר. אנרגיה מדבקת. אנרגיה מדבקת, אוקיי. זה בדיוק כל הדבר הזה של בילדאפ, זה לעלות בשביל להציג את הדברים יותר טוב. פשוט שאלות רתימה זה דבר אחר שאני ממליץ לא לחבר, כי מניסיון זה קצת מתנגש. אני עושה בילדאפ ואז אני שואל שאלה. בסדר, זה פחות, מניסיון. אז זהו, אז זה ככה בגדול איזשהו דגש קטן היום, שאני אשמח לראות גם אם יהיה בילדאפ וגם אם יהיה שאלות רתימה, זה יהיה אש. וסדר ההצגה פה, אנחנו מתחילים עכשיו את ה...